שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, קוראים לי קלרה והיום אני אסביר לכם איך אני מכינה מקרונים בטעם פירות יער. יש לי גם שני סרטונים בערוץ הזה לגבי מקרונים בטעם לימון ושוקולד, אני אוסיף קישורים למעלה אם אתם רוצים לראות. בינתיים, אם אתם אוהבים את הסרטון הזה אז תקליקו לייק ותירשמו לערוץ כדי לראות את כל המתכונים שלי. ועכשיו, בואו נתחיל. אז קודם אני אסביר לכם איך אני מכינה מיץ פירות יער. אני לוקחת פירות, פה יש שילוב של פירות קפואים וטריים, ואני מבשלת אותם איזה 3 דקות. אני לוחצת עליהם עם הכף כדי להוציא את המיץ. ואז אני טוחנת במיקס ואני מסננת כדי להוריד את הגרעינים והקליפה. בפירות יער יש הרבה גרעינים, אז אני ממליצה לקחת איזה 150 גרם פירות ל-100 גרם מיץ. לקרם בטעם פירות יער אתם צריכים 100 גרם מיץ פירות יער, 10 גרם מיץ לימון, 4 חלמונים, 50 גרם סוכר, 15 גרם קורנפלור ו-70 גרם חמאה, מרגרינה או נטורינה. אז קודם אני מערבבת את הסוכר עם הקורנפלור והחלמונים. על זה אני מוסיפה את המיץ לימון והמיץ פירות יער. ואני מערבבת. אני שופכת את זה בתוך סיר. ועכשיו אני שמה את זה על האש כדי שזה יהיה יותר סמיך. זה חשוב לערבב כל הזמן. עכשיו הקרם נהיה יותר סמיך, אז אני מוסיפה את הנטורינה. ואני מערבבת היטב. אני שופכת את הקרם בתוך קערה ואני עוטפת עם ניילון נצמד על הקרם ואני שמה את זה במקרר בינתיים. אז למקרון עצמו צריך 90 גרם אבקת שקדים, 90 גרם אבקת סוכר, 90 גרם סוכר לבן רגיל, פעמיים 35 גרם חלבון, טיפה מים כדי להרטיב את הסוכר וצבע מאכל. אני ממליצה להשתמש בצבע מאכל ג'ל או אבקה. לדוגמה, הצבע מאכל נוזלי שקונים בסופר זה לא יהיה טוב. קודם כל במאג'י-מיקס אני טוחנת את אבקת הסוכר עם אבקת השקדים עד לקבלה אבקה דקה. ואני אפילו אסנן אותה כדי לקבל משהו מאוד מאוד דק ואוורירי. השלב הזה חשוב אם אתם רוצים לקבל מקרונים שהם מאוד חלקים מבחוץ. עכשיו נעשה מרק איטלקי, אז בשביל זה אתם צריכים סירופ סוכר. אני שמה את הסוכר עם טיפה מים בתוך סיר. ונחמם את זה עד 118 מעלות. בינתיים במיקסר אני שמה מנה אחת של חלבון. אני מפילה את המיקסר כשאני רואה שהסירופ סוכר ב-105 מעלות. ואז כשהסירופ סוכר הגיע ל-118 מעלות, אני שופכת אותו בצד הקערה על החלבון המוקצף. ואני ממשיכה לערבב עד לקבלת מרק מבריק ויציב. אז עכשיו אני שמה טיפה צבע מאכל בתוך החלבון ואני אערבב את האבקות שלי עם החלבון. ואז על הבצק הזה אני מוסיפה את המרנג. קודם אני מערבבת בעדינות. כשהכל אחיד, אנחנו מערבבים עד שנוכל לצייר 8 עם הבצק בלי שזה נשבר. אבל לא יותר מזה. אז עכשיו שמתי את הבצק בתוך שקית זילוף עם צנטר קוטר 10 או 12 מילימטר. ועכשיו נזלף את המקרונים. צריך לעשות את זה ב-90 מעלות בערך. ואתם רואים אני מפסיקה ללחוץ על השקית כדי לעשות עוד מקרון. ציירתי עיגולים אני הרפייה מראש כי אני חושבת שזה יותר פשוט ככה. כשסיימתי לזלף את המקרונים, אני נוטלת מכה על כל צד של המגש. ועכשיו צריך לחכות שהמקרונים יתייבשו עד שנוכל לגעת במקרון עם האצבע. אני אופה את המקרונים 14 דקות בדיוק ואני מסובבת את המגש באמצע האפייה. מבחינת טמפרטורה זה יהיה תלוי בתנור שלכם. התנור החדש שלי מאוד חזק אז אני אופה אותם ב-150 מעלות. בתנור הקודם שלי אפיתי אותם ב-160 מעלות. צריך לנסות. אז עכשיו המקרונים יצאו מהתנור והתקררו, סידרתי אותם בזוגות לפי הגודל והצורה, ועכשיו אני אזלף את הקרם בפנים.
שמתי את הקרם בתוך שקית זילוף, עם צנתר חלק, אותו צנתר שהשתמשתי למקרונים, אתם יכולים גם בלי. כשהקרם יוצא מהמקרר הוא טיפה קשה, כדי שהוא יהיה יותר גמיש צריך לערבב אותו היטב בתוך הקערה הקודם. אני פשוט שמה טיפה מהקרם על תחתית, ככה, ואני באה לסובב את המכסה מעל. ואני עושה את זה עם כל המקרונים. וזהו, סיימתי למלא את המקרונים, עכשיו צריך לשמור אותם במקרר, אבל אני ממליצה להוציא אותם איזה רבע שעה לפני שתאכלו אותם, וזה גם יהיה יותר טעים אחרי 12 שעות או יותר. וזהו, המתכון נגמר, אני מקווה שאהבתם ושתנסו אותו בבית. אם אתם מנסים אז תגידו לי בתגובות איך זה יצא לכם. אם אהבתם את הסרטון תשימו לייק ותקליקו עליי עכשיו כדי להירשם לערוץ ולא לפספס את כל המתכונים הבאים. אתם גם מוזמנים להצטרף אליי באינסטגרם, תחפשו את החשבון שלום אני קלרה, שם תוכלו לדבר איתי ולשלוח לי תמונות, ובינתיים נתראה בסרטון הבא, ביי ביי.